היי, הנה תרגיל פיתוח שמי ממש מגניב. אתם מתחילים בלשיר כל מיני מנגינות, מאוד פשוטות אפילו, בכל אחד. ולאט לאט מוסיפים קול שני בטרצות, בקוורטות. הכל יכול להיות מקביל, והוא יכול להיות גם לא מקביל. נהדר גם בשביל להביא כל מיני רעיונות מיוחדים ושונים, להוציא אתכם מאזור הנוחות, וגם בכלל, תרגיל פיתוח שמיעה נהדר. תעשו תוך כדי שאתם שרים משהו בכל אחד, פתאום לשלב את הקול השני.